הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום עמודים קוף צדי ה' קוף צדי ו'. אנחנו התחלנו את הפיקוד השלישי שהוא שמע ישראל, המצווה השלישית שהיא לדעת שיש אלוקים גדול ושליט בעולם. מה זה אומרת לדעת? לדעת זה כבר לא מציאות של מחשבה, ידיעה זה כבר זיווג, ולכן צריך לייחד אותו. לייחד אותו, הכוונה היא לקבל את זה על עצמנו, לא כהכרה, אלא כאיזושהי התחייבות גם למעשה. תמיד כשיש את השתתפות התחתון, אז השתתפות התחתון מגלה פרטים. והמציאות של השתתפות התחתון זה השתתפות של הגוף, שבא ומשתתף עם המוחין. בית המצוות הראשונות היו כנגד יודקי, יראה ואהבה. עתה אנחנו מדברים על הוו, שזה מבחינת שמה ישראל, שזה לדעת ולייחד את השם יתברך, לדעת של כל הפרטים, כל השישה קצוות העליונים, לעשות אותם ייחוד אחד בשש מילים של שמה ישראל. ולכוון את הרצון הזה שנקרא אבק למעלה. מה הסימן שאנחנו עושים? מעריכים במילה אחד, בדלת שבה אחד בעיקר. היום אנחנו רוצים קצת להרחיב במצווה הזאת, ואנחנו קוראים באות רש ה' בעמוד קוף צדי ד', וכך אומר: ודאו דכתיב, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד. יתקן שון דרגין דתחות שמיה, להתאחד הבי, למבה בשלימו, לשיט סיטרין כדקיות. ואם כל דה, באו ייחודה, יצטריך לקשו ועירה. יצטריך לארקה בדלת דה אחד. דלת דה אחד גדולה, והיינו דכתיב ותראה היבשה. דתיתך זה, דתיתקשר דלת, דהיו יבשה, באו ייחודה. אומר הסולם, וזהו שכתוב יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד. זה הפסוק שמופיע בתורה. והפסוק הזה מורה לנו מבחינה פנימית שפירושו שתתכנסנה, עברנו לעמוד קוף צדי ה', תתכנסנה המדרגות מתחת השמיים אל מקום אחד. להיות בשלמות לשישה קצוות כראוי. ועם כל זה, בייחוד הזה, לשמה ישראל צריך לקשר בו היראה, שצריך להאריך בדלת אחד. אז כמובן שצריך לקשר את היראה, כי בלי יראה, למדנו כבר ששום מצווה לא תתאחד. אבל בלי לצרף את היראה, לא נוכל לייחד את כל השישה קצוות. יש להבין שבדלת בחינות דאור ישר, נברא צד המוחין, שזה כנגד כתר חוכמה בינה, וכאשר בא להתקבל, שזה כנגד קוצו של יוד, יוד ואי, וכאשר בא להיברא או יצא בחינת הוו, אז יצא בחוסר שלמות. וחוסר השלמות הזו שהתגלתה בוו, היא הפכה אותה מבחינה של ספירה אחת לשל ספירות, מכיוון שהייתה בה חוסר שלמות. חוסר השלמות הזאת בכוונה נעשה. הוא נעשה בכוונה כדי שהתחתון מצד עצמו יוכל לבוא מחוסר השלמות הזאת לשלמות, ובכך יהיה שותף לבורא. למדנו את זה במאמר שבו ראינו שהאדם, אל תקרי עמי אתה, אלא אימי אתה, בשותפות. לכן אומר, כי על כן הדלת אחד גדולה, ואין שכתוב, ותיראה היבשה, שתיראה ותתקשר הדלת שהיא יבשה באותו הייחוד. אז יש לנו מטרה לייצר מציאות של אחדות מהפרטים. המציאות של האחדות מהפרטים באה בשני אופנים. במוחין, שזה תפיסת הבורא, וברצון, שזה תפיסת הנברא. אבל שניהם שייכים לגוף. בגוף יש עד הטבור, או עד החזה, ומי חזה הוא למטה. שהזון מחולקים, כמו עברי הנשימה ועברי הקבלה. אז ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שנדבר על זה בהמשך, זה צד המלכות.
ושמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, זה צד הזה ירמפין. אבל שניהם בחוסר שלמות, והתחלת השלמות שלהם היא להביא אותם קודם כל לאחדות. כבר נגבר בדיבור הסמוך שייחוד דשמע הוא להמשיך וג דגדלות. עדיין לא לקבל, אבל להמשיך. או אפשר לומר שגם לקבל, אבל רק וג דגדלות ולא גדלות ממש. ודאו דכתיבי, קבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד. מקום אחד זה רצון אחד. דיין שצריך להחליט את כל הרצון ברצון אחד, לדבוק בהשם. התקנשו דרגין דתרון שמריה להתאח דבי למה ובשלימו לשיט סיטרין כדק היעות. התכנסו המים, כל הדרגות, מתחת השמיים, להתאחד בו, להיות בשלמות, לשישה צדדים כראוי. כי מקום אחד הוא וק, אילאין, מי זה וק אילאין? ביסוד, ששם יראו אורן סוף ברוך הוא באור חוכמה. וק דריחנפי. ואומר שהתכללו המדרגות מתחת השמיים, שהם שישה צדדים דזעיר אנפין, שהם תחת הבינה נקראת שמיים, ברקו של הזעיר אנפין, שבינה נקראת שמיים, ביחס לזעיר אנפין, וזעיר אנפין שעולה אליה, עולה להתכלל באחדות אצלה. זה נקרא אל מקום אחד, שהם שישה צדדים אליין, כדי להתאחד בי, להיות בשלמות לשישה צדדים כראוי, שיקבלו גם הם אורח חוכמה, כי בפירוד הם לא יכולים לקבל אורח חוכמה, רק באחדות, כמו באהבת חברים. והתייחדו וק דזירן פנקרו, אבל רק בשלמות לשישה צדדים. דהיינו לגדלות וק בלבד ולא לגר. וזה שכתוב, אז מה מסכמים עד כאן? מה עושה הייחוד שמה? להמשיך וג דגדלות. איך? על ידי זה שזעיר אנפין עולים לבינה, ושם מתכללים בגדלות שלה. עולים לביקוש. וזה שכותב בעמדה, באור ייחודה, ואם זה, בייחודה הוא, נצרך, צריך לקשור בו יראה. אי אפשר לפעול אותו בלי יראה. וזה מה שצריך להעריך, בדלת של המילה אחד, והיא דלת גדולה. היינו, היראת אתה. כי אמר לעיל, אז יש יראת אתה ויש יראה אלה. מי יראת אתה? מלכות. מי יראה אלה? בינה. אז זאת אומרת שצריך להכליל את היראת אתה ביראה אלה. כי אמרו לעיל, רחימו, האהבה שנקראת שלמה, היא שהיא נמצאת בבית צדדים, בין בדין, בין בהטבה, בין בחסד. ועל דרך אור דמעשה בראשית יצא, ולאחר מכן נגנז. כך יצא הדין קשה שהתקללו בו בית צדדים כאחד, להיות שלם. זו אהבה קרוי. לאחר זה אומר שגם באהבה הזאת צריכים לעורר בעירה. ונתבהר שם שיש בית בחינות אהבה ועירה. בא ומסביר לנו מה למדנו קודם. זה מה שאומר בביקודין הראשונים. עירה ואהבה. שגם באהבה הזאת צריכים לעורר בעירה. שמה לא תהיה אהבה. ונדבר שם שיש בית בחינות אהבה ואירה, שאהבה ואירה עליונים, נקראות אבבים האלהים. ואהבה ואירה תתאין, נקרא ימיסות. אז יש אהבה ואירה אלהים, שזה כנגד יון. ויש אהבה ואירה תתאין, שזה כנגד יסות. כנגד יסות. אבל אתה גמרנו להתעסק באבבים הוויסות. עכשיו אנחנו מתעסקים בזעירן בין. זאת אומרת שהזעיר אנפין צריך לעלות ולהתכלל באותה אהבה או באותה עירה. ואין השלמות מקובלת אלא על ידי בית הבחינות יחד. אבבים העילאין ואבבים התתאין. זאת אומרת יסוד. אהבה עליונה ואהבה תחתונה. ולפי רק נעשית גניזת האור ביסוד.
כדי להגלות אהבה תחתונה. כי אם לא הייתה גניזת הרבה יסוד, אז יכולה לא היה צריך לפעול כדי לגלות את האהבה. שיהיה אפילו בעת שנוטל את נפשך, גם צריכה העירה להידבק באותה אהבה תחתונה, ויפחד לבורא יתברך כראוי, ולא יקשה ליבו. ואז יש לו אהבה ועירה בשלמות. והוא מתדבק באבא ואמא אלוהים וביסוד, ומקבל כל הנועם והטוב שבהם. משמע שהאהבה התחתונה של יסוד מגלה, או מאמנת את האדם לאהוב גם כשקשה לו, גם כשלא נוח לו, גם כשלא נעים לו. ואז האהבה שלמה. אבל אם הוא אוהב רק שטוב לו, אז מתברר למפרע שהיא בכלל לא הייתה אהבה. לכן, ביסוד, שזה צד הדין, צד שנמצא למטה מסיום האורות, למטה מחזה, שם בודקים את האדם האם הוא אוהב גם כשקשה לו. או שכשקשה לו הוא זורק גם את האהבה הראשונה. אומר, אדם צריך להקשות את ליבו, להיות חזק, כדי להיות ראוי גם לאהבה הזאת, לא לתת לקליפות לאחז בו. אז אתה שואל, כתוב, ולא יקשה ליבו. למה אנחנו אומרים שיקשה ליבו? כנגד יצר הרע. כנגד יצר הרע יקשה ליבו. וכך כתוב על תלמיד חכם, שחייב להיות קשה כברזל. כנגד יצר הטוב, יהיה רך. שידע להתאכזר לאכזרים ולרחם על רחמנים. ואז יש לו אהבה ויראה בשלמות. והוא מתדבק באבבים העילאים וביסוד. הוא מקבל כל הנועם והטוב שבהם. אז מה זה אהבה שלמה? חזר לספר לנו אהבה שהיא בבית צדדים. עד כאן. עד כאן חזר על תובנות מהפיקודים הקודמים. בשביל מה? כדי שעכשיו נשליך את זה על מה שאנחנו צריכים לעשות פה, וזה שאומר כאן, בייחוד לקריאת שמע. כי אחר שאלה את הזון וכלל אותם בשישה צדדים עילאים להמשיך אהבה רבה, אהבה גדולה, בזון במילה את אחד, שהוא סוד האור שנברא ביום א' במאמר, ויאמר אלוקים יהי אור. אז מה הוא עושה במילה אחד? הוא רוצה למשוך את האור הזה שהיה גנוז לצדיקים. הנה, ועם כל זה, למרות שזאת אהבה, מה זה עם כל זה? עם כל זה שזה אהבה, והוא ייחודה יצטרך לקשר בעירה, הוא צריך בייחוד הזה לקשור בעירה, כי צריך גם כן לגלות ולהמשיך בחינת גניזת האור הזה שנעשה ביסוד, כדי להשתלם באהבה ועירה תתאים. כי בלב אחרי לא נקראת שלמות כנעל. וזה שכותב כאן, שצריך להאריך באחד, שדלת דאחד גדולה, כי אותיות גדולות הן בתבונה. אנחנו למדנו שהן בבינה, אבל פה הוא מדייק לנו יותר שהן בתבונה. במאמר האותיות הוא כתב שם בינה, פה הוא כותב תבונה, אבל תבונה זה יותר מדויק, כי אות זה רק חיסרון, ובגר דבינה אין חיסרון, לכן זה יותר מדויק להגיד תבונה. זה אומר שהדלת אחת גדולה שרומזת על מקום הגניזו של האור שנעשה בנהיד התבונה. ועל כן צריכים להעריך בה ולכוון בגניזו אשר בה. מה זה להעריך? להעריך זה מדרגת חוכמה. זאת אומרת שרוצים להפיק ממנה את מדרגת החוכמה. והיינו כדי להידבק גם באהבה ועירה תתאין כמו שמבאר והולך. רק הוא לא מסביר למה זה שאני מעריך גורם לי להידבק. נו, אז הערכתי. אז אמרתי, אחד, לא אומרים לך, לא בחטא מעריכים. בדלת. למה? כי בדלת, שהיא כנגד האותיות תבונה, משם צריך להפיק את החוכמה. אז עריכות מגלה את החוכמה. וזה שכותב התיראי הבשה. ש
שנראתה ונקשר דלת שהוא יבשה באותו איחוד. כן שלמות באהבה ויראה אלוהים שנמשכו בשש תיבות לקריאת שמע על ידי המילה אחד, שהוא סודי יור, זולת על ידי אהבה ויראה, תתאין המתגלות על ידי גניזת האור בני ידי תבונה. הנקרא דלת כנן. עוד פעם, אומר לכאורה, אם אני לוקח את הזירנפין ומעלה אותו ליסוד, ויסוד והבבים כבר מחוברים, שיש שם אהבה, אז למה הוא לא יכול לקבל את האהבה? הוא אומר, לא מספיק שהוא עולה למעלה, הוא גם צריך המשכה, הוא צריך ביקוש. ולכן הוא אומר עוד פעם, כי אין שלמות באהבה ויראילין שנמשכו בשישה תווים, זה קריאת שמע על ידי מילה אחד. זה לא מספיק. מה צריך להיות? מי זאת המדרגה הזאת של אהבה ויראה? שהוא סוד איור. איך כן צריך? זולת על ידי אהבה ויראה תתאין המתגלות, על ידי גניזת האור ונדתבונה. אני קראת את דלת כנל. זאת אומרת, אנחנו צריכים למשוך את המדרגה הזאת שיש שם חוכמה שצריכה להימשך לתחתונים. אומנם יש שם חוכמה למעלה, אבל היא לא יכולה להימשך לתחתונים אם לא מושכים אותה. ולכן אחר, היקבו המים אל מקום אחד, שהוא סוד המשכת אור החוכמה אל השש קצוות, שש דרגות לזעיר אנפין, שהוא נקרא תחת השמיים. מה זה תחת השמיים למדנו? תחת הבינה. הנקראת ביחס לזעיר אנפין, שמיים. כתוב, עברנו לעמוד קוף צדי ואב, ותיראה היבשה, שסובב על הדלת אחד שצריכים להעריך אותו, ולכוון שהיא נעשית יבשה על ידי גניזת האור. והוא כדי שתתחזה ותתקשר דלת שהיא יבשה באותו האיחוד, שתתראה ותתקשר אותה דלת של יסוד התבונה באותו האיחוד. למה התבונה נקראת יבשה? מכיוון שבה אין את האור, אלא באחדות של התחתון שעולה לביקוש. שאור שבאבא ואמא האלה נמשכו בוואגדזון כדי להשלים אהבה בבית צדדים כמבואר. העניין הזה הוא קצת קשה, מה שהוא אומר פה. אבל רק להזמין זה קצת, זה כמו שהאדם יש לו רצון. והרצון שלו הוא מצד הבריאה. והוא לא דבר שלם. אבל הוא רוצה להשיג בו שלמות. אז הוא חייב לרצות את השלמות הזאת, הוא לא יכול לרצות אותה לפני שהוא מאחד את המדרגות, את הרצונות. אז הוא צריך לעלות למעלה, להכרה גבוהה, לאחד את הרצונות ולבקש את האור. אם הוא, למשל, בן אדם אומר, אני רוצה ללמוד תורה, פנימיות התורה. פנימיות התורה זה מדרגה עליונה. אתה קודם כל צריך לאחד את רצונותיך, שלא תהיה שירצו כל רצונותיך להתאחד בלימוד התורה, ואז כשאתה עולה למעלה אתה צריך לבקש אותה. אם אתה תבקש אותה רק מאיזשהו רצון פרטי ויחיד, שבאותו רגע השתוקקת להבין משהו, או רצית את זה רק לנקודה פרטית, זה לא ייתן לך את האור הרצוי. אתה צריך לעלות למעלה, להתאחד ולבקש. ואז כשאתה מבקש מאותה אחדות, אז יש סיכוי לעורר את התבונה שתיתן לך גם את האהבה התחתונה הזאת. את המדרגה של השלמות גם לתחתון. אבל אם התחתון לא עולה באחדות לבקש, אז לא תרגיע אליו המדרגה. אם הוא עולה, היום מתחשק לי, מחר לא מתחשק לי, אולי מחתיים לא, נראה מה יהיה. ככה לא מקבלים את הערה. צריכים להיות חזקים, לאחד את הרצונות לרצון מרכזי אחד, ואז אפשר לבקש. לבקש ולקבל. עוד רשבה. ולבטר, להתקשר תמן לאלה, הצטריך להיקשר לתתה מוכלוסר, ושית ציטרין אחרנין דלתתה. ברור שם כבוד מלכותו לעולם בעד. דהית בי שית תבין אחרנין דייחודה. כדי למד אהבת יבשה, התאביד את ארץ למימד פרין ואיבין לבולנת אילנים. ולבטר, שיתקשר שם המלכות למעלה, בבנק דזירנפין,
צריך לקשר אותה למטה בהמוניע. מי זה המוניע של אותה מלכות? המוניע של המלכות הם נשמות הצדיקים. זאת אומרת, לא די שאני אקבל בהכרה הגבוהה, אני צריך למשוך לכל שאר הרצונות של הגוף, או לכל מה שנובע מהמלכות שהם נשמות הצדיקים, נשמות ישראל. דיינו בשישה קצוות אחרים שלמטה במלכות, שהיא השורש לנשמות ישראל. דיינו בשישה קצוות אחרים, קראנו, והיינו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אומרים את זה בשקט, חוץ מיום הכיפורים, לא יודע למה בפורים אומרים בקול רם, אבל אולי היה רואה גם ביום הכיפורים לומר בקול רם, אבל אומרים את זה בשקט, מכיוון שהמלכות הזאת היא נסתרת, היא לא גלויה, עד גמר תיקון. זו מלכות הגנוזה ברדלה. יש עוד סיבות, אבל זה אחת הסיבות. שש מילים אחרות של הייחוד והזמה, שהייתה יבשה, נעשתה ארץ. דהיינו יבשה זה לא מספיק טוב, צריכה לעשות גם ארץ, שזה נקרא רצון, לעשות פירות ואיבים לנטוע אילונות. פירות ואיבים, פירות זה נשמות ישראל, איבים זה ניצנים. כדי לעשות אילונות, מסביר בעל הסולם. ביאור הדברים. אחר הייחוד העליון שבקריאת שמע, שזה ייחוד האמונה מצד ההכרה, מצד הבורא, שנקשרה דלת דאחד למעלה, באבא ואמא, שזה גדלות הרצון, מצד העליון, מצד התבונה העליונה, צריכים לקשר לה, לדלת דאחד, בבק אחרים שלמטה. מה זה למטה? למטה מהזעיר אנפין, שזה נקרא ארץ. דיינו בשישה צדדים של הנקבה דזעיר אנפין. שיר רחל עומדת מחזהו למטה דזעיר אנפין. שבה גלויים כל השישים ריבון נשמות ישראל, הנקראים אוכלוסה של הנוקבה. האוכלוסייה של הנקבה, של מלכות דאצילות, זה נשמות ישראל. כמה? 60 ריבון. דיינו ההמונים שלה. ואומר שאחר שנכלל זעיר אנפין בבחינת האור של אבא ואמא עילאין, וגם נתגלה בו בבחינת הגניזו של התבונה, שזה על ידי המשכת המילה אחד, בהערכת האחד, הדלת האחד, ותראה היבשה, של הדלת עדיין היא נקראת יבשה, ולא ארץ, ולא ארץ לגדל בה. כמו שכל בלי גוף, בלי רגש. וזה ודאי לא מספיק טוב. כמו זכר בלי נקבה. ברור זה כמו הכרה בלי מודעות. וצריכים להמשיך את בית הבחינות האלו אלינו כבר. דזעיר אנפין, שמחזהו למטה שלו. שהוא סוד שש תיבות של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כי שש תמות האלו הם נגד שישה צדדים חגת נאי של הנוקבה. דזעיר אנפין, זה שאומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שיש בו שש תיבות אחרים של הייחוד. חוץ משמע ישראל, שזה מצד הזכר יש, של זעיר אנפין, יש מצד הנקבה של זעיר אנפין, שזה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וההתפשטות של המלכות היא האהבה. והגילוי של שמה ישראל זה גילוי העירה. שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה בחינת העירה מצד התחתון. וברוך שם כבוד מלכותו, שם שמו בגימטרי הרצון. שזה בחינת האהבה, לכן מזה נמשך ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אם ככה אנחנו רואים פה שיש בית בחינות, עירה ואהבה מצד התחתון. כמו שהיה מצד העליון, שזה היה עירה ואהבה מצד המחשבה, כאן יש מצד האדם עצמו שעולה למדרגה הזו. וזה שכותב,
כדי כמו מה שהייתה יבשה קודם בשמה ישראל באחד היא תביד את ארץ, נעשתה ארץ בברוך שם כבוד מלוכתו לעולם ועד. לעשות פירות ויבין, לעשות פירות וניצנים. פירוש, כי אמר לאל שבכדי לגלות אהבה שלמה בבית צדדים, על כן יצא האור ולאחר מכן נגנז. וכך, שנגנז יצא הדין קשה. בזמן שנגנז יצא דין. איפה הוא נגנז ביסוד? הוא נגנז למעלה, ואז יסוד לא גילה אור חוכמה. ואז בזכות זה שהיה הדין קשה ולמרות זאת שמר על האהבה, התקללו בית צדדים של אהבה כאחד. הרי שבגניזו לבדה עוד לא נשלמה אהבה בבית צדדים. ואם אהבה צריכה להיות אהבה אמיתית, היא צריכה להיות בבית צדדים, גם כשטוב לאדם וגם כשלא טוב לאדם. אלא רק על ידי דין הקשיא, דנפק אחר הגניזו. אם יצא דין קשה לאחר שנגנז האור בבראשית, והאור שיצא בבראשית לא יכול היה להינתן לתחתונים, אז נבדקו התחתונים לראות האם האהבה היא גם כשנוטלת נשמתו. ואם כן, אם הוא שומר על אהבה בבית צדדים, אז הוא אהבה שלמה בבית צדדים. ואם לא, זה לא אהבה שלמה. ולפי רח מטרם שיצא דין קשה, הייתה הדלת די אחד בבחינת יבשה בלבד. כמו רק צד של העליון, עוד לא צד של התחתון. יבשה עדיין לא יכולה לגדל, אבל היא עדיין, היא גילתה את עצמה מהתהומות, מהמים, והתגלתה היבשה. ויקבו המים אל מקום אחד, והאחדות הזאת של שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, מגלה את היבשה, מגלה את הרצון, בלי שום תועלת ולא כלום, כי יצא מכלל האור על ידי הגניזו, וגם מבחינת העירה לא נשלמה בה. כדי שתתקן באהבה ועירה, תתאין המשלימות לאהבה ולעירה אלאין. יש אהבה ועירה אלאין שהם כנגד אבא ואמא ויסוד. אבא ואמא אלאין כנגד עירה. יסוד כנגד אהבה. כאשר הם מתקללים זה בזה, תחילו רוחים ורוחים ותחילו, אז יש לנו אהבה ועירה באבא ואמא, ואהבה ועירה ביסוד. שזה נקרא אהבה שלמה מצד העליונים. עכשיו אנחנו רוצים להכליל את האהבה הזאת מצד התחתונים, מצד זירנפין ומלכות. אז זה שתי המצוות של שמע ישראל, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שהן משלימות את האהבה על התחתון. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד זה צד הזירנפין, צד הזכר, אבל זה עדיין לא יכול להפיק ממנו את הכוח לנשמות ישראל. השכינה הקדושה שהיא ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד צריכה להשתתף בזה כדי לתת את הכוח הזה של האחדות גם לנשמות ישראל. כי המלכות תזירן פני השכינה הקדושה שבה כלולות כל נשמות ישראל. כי עוד לא נתגלה הדין הקשה שהיא העיקר המגלה את האהבה והיראה התחתונה. והנה אותו הדין הקשה, מקום מציאותו הוא בעקביים דלאה שבמקום ראש דרחל. ומקום זה הוא במקום חזה דזיר אנפין. שעל זה נאמר עקב הענבה יראת השם. עקב הענבה של לאה מתגלה ראש דרחל ביראה שלמה. כי בית נוקבין יש לו לזיר אנפין. למדנו למה ליעקב יש בית נקבות? כי יעקב הוא קו אמצעי כנגד אברהם ויצחק. לאברהם הייתה את שרה, ליצחק הייתה את רבקה, שכל אחד קיבל את הצד שכנגדו, שיצחק שהוא צד חסד קיבל את שרה שהיא בחינת דין, ויצחק אבינו שהוא קו שמאל קיבל את רבקה שכמו שראינו על הבאר היא צד חסד. אבל עכשיו בא יעקב וצריך להכליל את שניהם, אז הוא קיבל את לאה ורחל. מי עיקרית באימהות האלה? ודאי שרחל. נלמד בעזרת השם בחלק תתבב בתלמוד עשר ספירות שרחל יורשת את לאה, וכל מה שעושה לאה זה רק הכנה לקראת רחל כדי שהיא תוכל להיות גדולה. אז פה הוא מסביר לנו, צריך ללמוד את זה יותר בפירוט, לא מעריך פה, והעקביים דלאה שבמקום הראש דרחל.
קיבל בית נוקבין, יש לו לזיר אנפין. אחד, מחזה הוא למעלה ונקראת לאה. בית, מחזה הוא למטה ונקראת רחל. ונמצאות, זה, והן דומות לאבא ואמא ביסוד. שמחזה הוא למעלה כנגד לאה זה אבא ואמא, ולמטה זו רחל, מחזה הוא למטה כנגד יסוד. ויש חוק בעולם הצילות, למדנו את זה במאמר מנולה ומפתחה, שמחזה הוא למעלה צריכה להיות מבחינת מנעולה. מחזה הוא למטה צריכה להיות מבחינת מפתחה. למה? מכיוון שלאה היא זו, לא למה, אלא איך זה נוהג בלאה? לאה היא לוקחת את אחוריים דה אבא ואמא דה עולם הניקודיים שנשברו. ולכן היא נקראת יצאנית. כי היא לקחה את אותן בחינות שיצאו מחוץ למדרגה. ולכן כתוב על דינה שהיא הייתה יצנית כמו אמא. אבל לאה עשתה תיקון גדול מאוד. הייתה צריכה להיות נשויה לעשיו. אבל היא ישבה בפרשת דרכים ועשתה צמצום בית, שזה נקרא שעיניה דמעו, מדמה הזה מערב, עירבה את מלכות עם בינה, ויכולה הייתה להתחבר ליעקב ולא לעשיו. אחרי תיקון גדול. אותו דבר, אחוריים דה אבא ואמא דנקודים, במקום שהם יהיו שייכים לאלופי עשיו, לאלופי אדום, הם עברו לעולם הצילות, ולאה בעולם הצילות, זיר אלפין מחזהו למעלה, לקח הבחינות הללו. אבל לא לשימוש, אלא דווקא בהסתרה. והסתרה נקרא חסדים מכוסים. לכן לאה היא מבחינת אלמדית, כעשייה וחסדים מכוסים. אבל הם גם יום האריכתא, יום ארוך בראש השנה, עוד מעט נלמד זה בעזרת השם בשאר הכוונות, יש את היום הראשון שהוא כנגד לאה, יום השני הוא כנגד רחל, אבל הם יום אחד. הם יום אחד ארוך כי רחל ירושת את לאה, וכל מה שבא לאה זה בשביל רחל. אני מעריך בזה פה, כי אפשר לחשוב שזה שתי בחינות נפרדות. אבל האדם, למרות שזה נראה כשני חלקים, זה חייב להיות בחינה אחת. אז אומר, הן נוגעות בראש דרחל העומדות מחזהו למטה דזיר אנפין, ומציאות הדין הקשיה הוא בסיום עקביים דלה הנוגעות בראש דרחל. ולפיכך, אין פעולת הדין הקשיה רק ברחל, כי אין שום מסך ודין יכולים לגלות שליטתו רק ממקום מציאותו ולמטה, ולא כלל ממקום מציאותו ולמעלה. לכן בלאה זה לא נוהג. ונמצא שאין מבחינת הגניז ונשלמת לבחינת מדרגת האהבה ויראת התאין, רק אחר שנמשכת למקום רחל. ששם פועל הדין הקשיא. וזה שכותב כדין, מה שנהייתה יבשה, נעשתה ארץ, לעשות בה פירות וניצנים, ולנטוע בה אילנות. כי אותה הדלת, דאחד שבמקומה מטרם שנגלתה הדין הקשיא, אנחנו עברנו לעמוד קוף צדי זין, הייתה יבשה. הוא מקום חורבה שאינה ראויה ליישוב, אבל בכל זאת לא מלאה במים. אבל כדי ליישב בני אדם צריך גם רגש, לא מספיק שכל קר, לא מספיק רק הכרה. האדם עיקרו הוא לב. אבל אם הוא לב בלי התפשטות המוחין, אז הוא הופך להיות כלב, כמו לב, שנובע חב לי מעולם הזה, חב לי מעולם הבא. אבל אם המוחין, למדבט, נתיבות החכמה מתפשטים אליו, בזה הוא נהיה לב. לכן אומר שקודם כל צריך לעשות יבשה, שיקבו המים אל מקום אחד, ואז תראה היבשה. אבל היא עדיין יבשה, היא לא ראויה ליישוב. הנה אתה אחר שנמשכה לבק דרחל, שמחזה הוא למטה דזיר אנפין, נעשתה לארץ מוציאה פירות הראויה לנטיית אילנות. דהיינו למקום ישוב. כלומר, כי נגלה בה בחינת אהבה ויראה תחתונות בשלמות. המשלמת לאהבה וליראה עליונים, כנגד אבא ואמא ויסוד, כך זיר אנפין ומלכות מגלים את האהבה. שתהיה האהבה בבית צדדים. אשר רק בדרך זה מתגלה כל הנועם והטוב שבאבא ואמא אילאין. אבא ואמא אילאין צריכים למשוך את אור החוכמה לתחתונים, בבחינת למדבט נתיבות החוכמה.
אבל למדבט נתיבות החוכמה האלה יכולות להתפשט רק אחרי שיש ביקוש מהתחתונים. אבא ואמא ביסוד עולים לירי חנפין, ואז מקבלים, וזה נקרא אחסנתא, נותנים לזעיר אנפין בית איתרין, הוא נותן, עושה זיווג עם הנוק ועל מדרגת חוכמה, ומוליד את נשמות הצדיקים. כל התהליך הזה נלמד בעזרת השם בחלק י' ד' ובחלק ט' את נשמת אדם הראשון. בחלק ח' מזכיר את זה קצת, אבל בעיקר נלמד את זה אחרי שנלמד טוב את י' ד' וט' נבין את המהלך, אז בט' נלמד על אדם הראשון בפירוט. וזה שכותב, והיינו דכתיבה, יקרא אלוקים ליבשה ארץ. מה זה יקרא ליבשה ארץ? מכיוון שהשתתף גם התחתון, בברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למה ארץ נקראת רצון? למדנו, ו400 איש הולכים עמו, 400 זה בחינת רצון. למדנו שתמיד יש את השם הפשוט והמילוי. יש מילוי ומילוי דמילוי, שהם נותנים לנו את ההבחנה של שלמות. לזכור, זה רק סימן כמובן, זה לא בגלל, זה אלא סימן. שארץ, כותבים ארץ, שרש צדיק זה 290, ואלף יש את אותיות המילוי. מילוי זה דין. הרש צדיק זה מילוי כללי של האלף, והלמד פי זה מילוי יותר פרטי. המילוי הכללי והמילוי הפרטי יחד הם בחינת 400, שעל זה אומר שארץ זה בחינת 400. זה גם מה שאמר לאברהם אבינו. שאל במה ידע כר השינה, אמר לו, גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. וגם על עשיו אמר 400 איש הולכים עם עודיינו, גדלות הרצון היא תמיד באה בבחינת 400. 400 כי זה כנגד דלת בחינות דור ישר, שזה כנגד הוויה, י' ק' ו' ק', שזה גדלות הרצון. כאשר הבטיח לאברהם שיהיה לו את כל גדלות הרצון, אז הבין שהארץ תהיה מובטחת, כי אם יש את גדלות הרצון, אז גם יוכל לזכות בגדלות ההטבה. ולכן פה בא להצביע לנו שהארץ התגלתה. גדלות הרצון התגלה. ואם גדלות הרצון התגלה, אז צריך, עכשיו אפשר לעבוד עליו. ותראה היבשה. ויקרא אלוקים ליבשה הארץ, שהמשיך את בחינת הדלת דדי אחד, אלא נוקבד את זעיר אנפין. שזה יש להעריך במילה אחד. לא בין אחד לדלת כמו שטועים, לא אחד, אלא איך? אחד, את הדלת להעריך. כי הדלת היא המלכות. וההתארכות של המלכות היא בחינת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מכוונים מצד אחד שמנקזים את כל שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד למילה אחד, ואת הדלת היא זו שמתפשטת לברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שזה הכלל שמתפשט לעניין האהבה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבוך ובכל נפשך, כל עניין האהבה מתפשט מהמלכות. אבל אהבה היא דבר שקט. כי המלכות גנוזה ברדלה. לכן, ששם כבר מגולה פעולת הדין הקשיא, שבמלכות יש דין קשה, כנגד רחל, שיש בה דין קשה, שלמדנו שרק ברחל, יש לה דין קשה, שהעקביים של לאה מתפשטים בה, וכל דין פועל ממקום ממצו ולמטה, ולכן בא, מחזהו למטה דזיר אנפין, מתגלה הדין הקשיא. ואז הדלת, שהייתה יבשה, וחורבה נעשתת בנוק ודזיר אנפין על ידי זיווג עמו לבחינת ארץ מוציאה פירות ומקום יישוב. ובזה קרא אלוקים ליבשה ארץ רצון שלם כראוי. כי נגלה בה הרצון השלם כראוי, דהיינו אהבה שלמה. אחרי שיש אהבה שלמה, אז אפשר דרך אהבה זו שהיא נקראת אהבת דודים לקנות מדרגה שלמה. עכשיו אפשר קצת להבין למה אנחנו כל כך שואפים לעני לדודי ודודי לי, שבאהבה שלמה אפשר לבנות רצון אמיתי. בראש שנה כשאנחנו באים לבנות רצון מחדש, אז צריכים לעשות הכנה של אני לדודי ודודי לי, שזה נקרא אהבת דודים, שזה נקרא אהבה שלמה, ולא אהבת רעים, שזה רק אהבה חלקית, אהבה כשטוב. אבל אהבה גם כשקשה מצד הרצון לקבל נקראת אהבת דודים, אהבה על מדרגת החוכמה. עוד לא סיימנו את הפיקוד השלישי. יש לנו עוד אות אחת לסיים אותו, שנסיים אותו בעזרת השם. מחר, ונסכם אותו. רק מה שלמדנו עד כה, אז שוב, מה שלמדנו עד היום, זה במצווה השלישית, זה לדעת שיש אלוקים גדול ושליט בעולם, ולייחדו בכל יום ייחוד כראוי בשישה קצוות.
ואחר כך לכוון את הרצון שגם יתפשט, שגם יהיה שלם, שתהיה אהבה שלמה גם בתחתון, כדי להתפשט לתחתונים. וזו המצווה השלישית. לדעת, ידיעה היא תמיד באה בחיבור, באחדות. ולכן שמע ישראל זה סוג של אחדות האמונה. שלמדנו את זה גם בתפילה, שכל התפילה חייבת את ההכנה, כל הביקוש מהתחתונים חייבת את ההכנה הזאת של קריאת שמע, שזו האמונה השלמה של היהודי. ולמדנו איך התפילה מסודרת, קורבנות, והיינו מוכן להקריב דומם צומח חי לטובת האדם. אחר כך מזמורי הלל, משבחים את הבורא. כדי לדעת את מי רוצים לאהוב, וגדול מתבטל, קטן מתבטל בפני גדול. ואחר כך קריאת שמע. דהיינו מייצרים את האמונה בינינו לבין הבורא, שזה האמונה לאהבה שלמה. ואחר כך אפשר לבוא להתייחד עם הבורא באצילות. דהיינו במדרגה, בתפילת 18. אבל אם לא עושים את ההכנה, ולא מייצרים את האמון הזה, את הברית הזאת, של אהבה שלמה עם הבורא, אני באתי לאהבה שלמה עם הבורא, הן מצד ההכרה, הן מצד ההשקפה, הן מצד הלב, כמו שיש בעליונים, זה קריאת שמע, כמו שיש בעליונים, ככה אני מקבל על עצמי, את הברית הזאת של אהבה שלמה, עכשיו אני יכול לבוא להתפלל. אם לא, אם זה אני לא בא להתפלל כדי להגיע לאהבה, ובא להתפלל רק כדי לבקש לעצמי, זה תפילת תועבה. ולכן, צריך את הפיקוד השלישי. אז הפיקוד הראשונה הייתה עירה ואהבה, בעליונים, ככה בנויים העולמות העליונים, כנגד אבא ואמא וישות, זה השורשים העליונים שלנו, וזון זה השורשים היותר קרובים אלינו, שמהם נובעות נשמות ישראל, שאליהם צריך לעלות, ולקבל על עצמנו, שהם המנהיגים אותנו. אז א', שיש בעליונים כך, לקבל שככה זה בעולמות העליונים, לקבל שמה שמנהיג אותנו, זה הקדוש ברוך הוא בשכינה הקדושה, שיש בהם אהבה שלמה בבית צדדים, ואחר כך הפיקוד הערבית, נראה מה צריך לעשות עם זה. אבל ככה חייב להתחיל, קודם יראה ואהבה, שככה זה בעליונים, ככה זה עובד. אם לא, אם אתה לא מבטל את האגו שלך, לא מוכן לקבל שביטול האגו הוא דבר מחויב, ואחר כך שחייב להביא את זה לידי אהבה, לידי אחדות, אתה לא מתחיל בכלל בעבודת השם. עוד חזרה, שאלה ראשונה. מהו יקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד? שאלה שנייה, מדוע צריך להאריך בדלת דאחד? שאלה שלישית, כיצד קשור האיכות של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד לאיחוד של ישות עם אבא ואמא? שאלה רביעית, מה ההבדל בין יבשה לארץ, ועם איזו כוונה מתקנים כל אחד מהם, וכיצד כל אחד מהם מוזכר בפסוקים? שאלה חמישית, כיצד תעשה החורבה למקום יישוב? וכיצד זה קשור לנשמות ישראל? עד כאן היום, תודה רבה.